נכון. אתה הכי חשוב לפה. אולי בגלל זה אני גם נפגעת לך כל כך מהר יותר מכולם. יופי. בגלל זה אני לא רוצה לבית. משתדל. אני מתה לך. תודה. אוי, מספיק. ידוע לך אם בעונה שלפני ובעונה שאחרי גם היו תופעות כאלה? יש שמועות שכרגע לא מאומתות. לא הצלחת להאמין שזה קורה נניח גם בעונה הזאת? בעונה הזאת, אגב, קשת יצרה עם הודעה מעניינת שאין טיפול פסיכיאטרי. זאת אומרת, אם הם יצאו עם הודעה כזאת, כנראה שמשהו לא בסדר היה קודם. אחרת למה לצאת עם הודעה? במהלך העונה הזאת אני רוצה להעביר איזה משהו ששמעתי את רז אומר קודם לגבי העברה שלנו, לגבי הפיקוח הפסיכיאטרי שיש לנו. יש לנו תוכנית פסיכולוגית שמלווה את המתמודדים. ברגע שהיא מרגישה שצריך התערבות של גורם נוסף, היא מתקשרת אליו, היא מזיקה אותו. במהלך העונה הזאת היא לא הרגישה שיש צורך בדבר הזה ולכן הוא לא הוזק. לא שאין גיבוי פסיכיאטרי.